וולקאם. וואו, בוקר טוב. בוקר מבורך. זה תמיד מרגש כל הסיטואציות האלה חדשות. כן. לשבת באולפן פודקאסטים. נכון. עם תמונות מסביב וצמחים. נכון. ורגע נתיישר. ובאת לנו עם ורוד היום. באתי עם ורוד. זה אדם ורוד. יפה. החולצה הטובה שלי. כן, ממש יפה. תודה. אז אנחנו רוצים, אז בוקר טוב. בוקר מבורך. אנחנו רוצים לספר למי שקצת מתחיל להכיר אותנו ולעקוב אחרינו, לספר על עצמנו. כן. אני חושבת ש... נתחיל כזה קודם כל מה כל אחד. כן, אני חושבת שבו נמצא נקודות ציון, כל אחד בחיים שלו שהביאו אותו עד הלום להתעסק עם העיצוב האנושי. אז קודם כל, אהלן, אני את הגולן. אותה. ואני קובי. אני יעקב בובי. ואנחנו מעבירים ביחד סדנאות וקורסים ותהליכים, תהליכי עומק, דרך כלים של העיצוב האנושי. ועוד כל מיני כלים שאספנו בדרך, ואנחנו רוצים לספר לכם על הדרך. כן. כדי שתכירו אותנו קצת יותר. כן, קראנו לוידאו הזה מי אנחנו. כאילו, קראנו לזה כאילו, באמת הכירות, כי אנחנו עושים הרבה, אבל לא מכירים אותנו. לא פוגשים באמת. אותנו, אנחנו מנחים סדנאות, פוגשים כאילו את הלימוד שלנו, אבל הגענו ללימוד הזה אחרי לימוד אחר. כן, ושנינו חיות מתנסות. אז עשינו באמת כל מיני דברים שבסוף התמרכזו לכרגע לדבר הזה. אז אני רוצה לשאול אותך, להתחיל איתך. היום אנחנו מתעסקים בעיצוב האנושי, אבל אם אני לוקח בפרספקטיבה קצת יותר ארוכה, אחורה, איפה את מתחילה את העשייה שלך? מאיפה, את יודעת מה, מאיזה נקודה את רוצה להתחיל? תכלס, היום חשבתי על זה העבודה הראשונה שלי הייתה בתור מדריכת שחייה. הדרכתי המון שנים שחייה, גם ילדים, גם מבוגרים, גם קבוצות כאילו תחרותיות כאלה, ומאוד מאוד אהבתי את זה. ואז הייתה סטייה בחיים שלי, כי הלכתי ללמוד, כי אי אפשר להיות מדריכת שחייה כל החיים, הרי זה המיינד, אתה יודע, חופר, שממש זה נקודה, שכשאנחנו מדברים היום על בחירות, ועל לא לבחור מהגוף, זאת אומרת לא לבחור מהמיינד, אלא לבחור מהגוף, אני ממש יכולה לציין את הנקודה הזאת כנקודה שבה הקשבתי למיינד, ולא לעצמי, כי מאוד אהבתי להיות במים, לראות את ההתקדמות של הילדים. איזה קטע. הנה, אז כבר נקודת ציון משותפת בינינו. שנינו הלכנו לעשות לימודים מהמיינד. כן. עוד מעט נגיע אליי, אבל מה זה המיינד הזה שאני צריכה להיות... הרבה אנשים עושים את זה. צריך לעשות תואר. כאילו, לא יודעת, ברור, צריך לעשות תואר. כולם עושים, צריך משהו בחיים להתקדם איתו, הולכים לעשות תואר. כן, חלק מהמסלול. אז שמה התחלתי. השלב באמת הלכתי לעשות תואר, ולא הייתי כלכלה. באמת, את זה לא ידעתי, חשבתי תזונה. יש הרבה דברים שלא יודעים עליי. אני מגלה עושה פה ספוילרים. כי למדתי כלכלה בבאר שבע שנה, זה הייתה וואחד קייטנה, בדיוק חזרתי מהודו, הייתי עם החברה הכי טובה שלי, לימודים לא היו שם, היה ניסיונות ללמוד, לא היה חיבור כאילו בכלל לחומרים. איך את לא קשורה לכלכלה? אני לא קשורה לכלכלה, אבל גם, אתה יודע, בגלל הזהות הפתוחה שלי, אתה יכול לשים עליי הכל, אני יכולה גם להיות כלכלנית. למרות שיש גם אגו מוגדר ועיסוק בכסף. כן, כן. זה לא היה מאוד רחוק, אבל זה, לא הייתי גם מוכנה, זה בכלל, אתה יודע, זה לא היה קשור, היום אני יכולה ללמוד כלכלה, אם אני רוצה, זה לא היה, לא הייתי בשלה. רק רציתי לעשות מסיבות. כמה היית? 22, אחרי הצבא, אחרי טיול להודו. חזרנו, נפגשנו עם כל האנשים שטיילנו איתם בהודו, נפגשנו איתם בבאר שבע, כולם אותו מסלול, למדו כל מיני כאלה. אז אחרי שנה באמת פרשתי, והחלטתי אני זוכרת הנסיעה מבאר שבע לנס ציונה, שאני בוכה, שאני מבינה שאני כאילו לא יכולה להמשיך, שאין מצב שאני ממשיכה, אני לא ממשיכה את הסיוט הזה, את הסבל הזה, זה היה קשה מדי, היה משעמם, אז לא הצלחתי, לא ידעתי ללמוד, כאילו בית ספר
אתה לא לומד, אתה לומד קצת, ובאוניברסיטה, אף אחד לא ידעתי איך ללמוד. כן. זו הייתה ממש התנסות, כי אחר כך, שנה אחר כך התחלתי ללמוד תזונה, שזה כבר היה ללמוד מתוך הכאב שלי, כאילו לפתור את זה. זה לימוד אחר. לימוד אחר, לפתור את זה בעיה. אוקיי. אז כבר הייתי יותר מחויבת, גם הבנתי שאני צריכה ללמוד, זאת אומרת, כבר הלכתי לזה בראש לגמרי אחר. גם בבאר שבע? לא, ברחובות, בפקולטה לחקלאות. עוד מעט נגיע אליה בספירלה אחרת. ממש, זה פשוט מדהים, מדהים, מדהים. אנחנו ניגע פה היום בהרבה ספירלות. זה מדהים לראות איך המכניקה עובדת באמת, אז כן, את למדתי בפקולטה לחקלאות, תואר ראשון בתזונה, ואז בעצם העבודה הראשונה שלי אחרי התואר הייתה עם הפרעות אכילה. בעצם שם גיליתי שמה שמעניין אותי, לאט לאט גיליתי שיש עולם מתחת לעולם, זאת אומרת עולם מתחת לאוכל, עולם מתחת למדע, עולם מתחת למחקרים, כאילו שיש את עולם הרגש, כן. שלא הכרתי אותו אז. ועבדתי עם הפרעות אכילה עד שהבת שלי נולדה. כמה שנים שהרגשתי שהייתי ככה בסוף ההיריון, אמרתי, אין מצב שאני מכניסה כבר, זה היה נראה לי כאילו too much, כאילו קשוח רגשית. מכניסה מה? מכניסה את הפתולוגיה הזאת הביתה. כאילו זאת אומרת, ראית העברה בין דורית עתידית. כן, לא רציתי להתעסק בחומרים האלה, הם היו קשוחים. גם מאוד פחדתי מהבנות, אני חייבת להגיד, כאילו מהאנורקסיות והבולמות, אז היה בהם משהו כל כך נוקשה, שהייתי צריכה כוחות נפש גדולים להתעסק איתו. וואלה, איפה עבדת? במרכז שחף, מרכז להפרעות אכילה. זה אחד המקומות שהכי השפיעו עליי ועל הדרך שלי. כן, הייתה דוקטור מוריה גולן, פרופסור מוריה גולן, היא הייתה המנהלת של המרכז הזה, שמבחינתי תמיד אמרתי, יואו, אני כאילו ככה בא לי שיהיה לי איזה מרכז כזה, והיא הייתה לי השראה, היא הייתה דמות ממש מעוררת השראה, למדתי ממנה הרבה, למדתי ממנה בעיקר איך לחקור לבד. היא הייתה כל הזמן דוחפת, אוקיי, את אומרת, אז יאללה, כאילו גו, אני זוכרת שהיו עושים לנו כאלה מבדקי הערכה כל תקופה, והייתה אומרת שיש לי המון המון הגנות, עכשיו לא ידעתי מה זה אפילו, חשוב שאני כאילו, לא, כולם היו שם פסיכולוגים, אני לא באתי מעולם הפסיכולוגיה, באתי כתזונאית, אבל ישבתי במפגשי צוות עם כל הפסיכולוגים, והרגשתי כמו איזה תינוק שמבין את השפה, אבל עוד לא יודע לדבר בה, ולאט לאט למדתי, אז זה היה כאילו נקודה חזקה בחיים שלי. כן, זה היה... היום אני אכיר אותך קצת יותר. נכון. נכון. ואז בעצם ההמשך שלי הייתה עבודה בחדרי כושר, ובבתי אבות, כל מיני, עשיתי פשוט כל מיני דברים, שהדבר הכי חזק, אונס פלייס ופיור, כל מיני חדרי כושר שהייתי פשוט רואה עוד בנות, עוד בנות, עוד בנות, עוד בנות, עוד בנות, כולם רואים יפות, חתיכות, רזות, כאילו מהממות. בתור מה עבדת שם? בתור דיאטנית. אוקיי. כל מי שנכנס לחדר כושר מקבל ייעוץ תזונתי, אני לא יודעת אם היום זה ככה, אבל לפני 20 שנה זה היה ככה. נכון, אני זוכר לפני 15 שנה שהייתי כן. זה היה ככה. היום אני לא מתאמן. אני עושה דברים אחרים. כן. ופשוט ראיתי שכולם שרוטים, כולם שרוטות, בכלל לא קשור לחיצוני. ועוד פעם זה מחזיר פנימה. כן. וואו. כן, אז זה היה גם הרבה תובנות כאלה, והלכתי פשוט לחקור את העולם הזה. שמתי רגע את התזונה הזאת בצד, אמרתי אוקיי, כאילו זה לא בא משם, בוא נראה מה קורה בפנים. ואז הלכתי ללמוד בעצם גם קואוצ'ינג, גם NLP, ופה התחלתי את השילוב. כאילו פה התחיל לי השילוב, לעבוד בעצם לעשות את העבודה הפנימית, כשהאוכל הוא כמו איזה סמן כזה, או כמו איזה איתות, שרק מאותת לנו מה קורה בפנים. כי הם מאתת על האוטומטים, על האישויים הפנימיים, ויצרתי מה שנקרא משחק הדיאטה. אוקיי. מוצר דיגיטלי, אני חושבת שהקדמתי את זמני אז, כאילו, למרות שזה ההתחלה של הדיגיטל בארץ. את בהרבה דברים מקדימה את זמנך. נכון. זה היה לפני 11 שנה. זה התחלה כזה של הדיגיטל בארץ. עכשיו, אני חושבת שתוך כדי שיצרתי מוצרים ושיווקתי אותם, וזה בעצם למדתי שיווק תוך כדי תנועה. וקלטתי שאני ממש טובה בזה. כן.
עכשיו זה משהו שעבדתי בפיור, הוא אמר לי בואי נעזור לך, נלמד אותך קצת שיווק, כדי שתמכרי יותר טוב, ואמרתי לו לא רוצה, אני לא רוצה בכלל, לא נוגעת בשיווק, שיווק זה לא בשבילי, מהמקום הזה הייתי כאילו. כן. ואז כשפשוט עשיתי את זה מתוך עצמי, מהמקום שלי, אז גיליתי שאני אוהבת את זה, ואז בזמנו, אני חושבת שהיום גם עושים את זה, אבל אולי קצת פחות, היה כל מיני שיתופי פעולה וחיבורים בין אנשים, והזמינו אותי לסדנה מסוימת, שמאוד אהבתי, הזמינו אותי לסדנה של 3 ימים, שבעצם זו הייתה ההתחלה של ההבנה שלי, שכל אחד הוא אחר, ויש כאילו סוגים של טיפוסים, הם כאילו חילקו אנשים לטיפוסים. לא עיצוב אנושי. לא עיצוב אנושי, משהו כאילו... חילקו אנשים לטיפוסים? משהו יותר רחב. רחב, כן. אבל אהבתי את זה, אמרתי וואו, כאילו נכון, בעצם כל אחד, איזה קטע שיש מאפיינים, ורציתי ללמוד את הקורס הזה, ולהיות מאמנת בשיטה שלהם. אוקיי. ואז התקשרתי לחברה, שידעתי שהיא עשתה את הקורס, ואמרתי לה, תגידי, מה... תסתכל, לא יודעים לאן להסתכל. תגידי לי מה דעתך. אמרה לי, תקשיבי, זה סבבה, אבל אני רוצה לחבר אותך לגאיה, היא גרה לידך ברחובות, תעשי את 2-3 פגישות, זה עולה 10 וזה ישנה לך את החיים. וכך היה. וואו. כך היה, באמת הגעתי לגאיה, שהיא בעצם מנטורית ואנליסטית של העיצוב האנושי, ופתאום הגעתי למישהו שיודע מי אני יותר ממה שאני יודעת, או יודע לדבר את השפה הפנימית שלי, שאני יודעת שהיא צודקת עליי, אבל אף פעם לא אמרתי את זה ככה, אני חושבת שזה אחד הדברים החזקים לאנשים שמגיעים לעיצוב, פתאום יש להם שפה לכל מיני תהליכים פנימיים וקולות פנימיים שיש להם, ודברים שקורים להם בפנים, שהם לא לגיטימיים בחוץ, אבל פתאום מישהו אומר להם אותם, זה המיינד בלואינג, באמת, באמת, באמת. ואז אמרתי לעצמי, אוקיי, אני לא הולכת ללמוד את זה, את העיצוב האנושי, אני הולכת לתרגל את זה. אם אני אלמד את זה, אני ארוץ ללמד את זה. אני לא רוצה, אני באמת רוצה לראות שהדבר הזה עובד. אני רוצה להוכיח לעצמי שזה עובד, לפני שאני רצה גם ללמוד את זה, וגם אמרו לי שאני צריכה להמתין לבהירות, אז אני אמתין לבהירות, עד לבהירות של על מה? ללמוד את זה, ללמד את זה, להעמיק בזה. אבל כאילו נחשפת לידע והתחלת לתרגל. עשיתי 3 פגישות, ורק התחלתי לתרגל אסטרטגיה בסמכות, שכבן אדם רגשי, למי שלא מכיר את העיצוב האנושי, בעצם הדבר הכי חזק בעיצוב האנושי, זה הפרקטיקה שלה, שמעבר לזה שאומרים לך מי אתה ואיך אתה, וכל מיני דברים מאוד מעניינים על עצמך, אומרים לך, כדי שיהיה לך יותר קל בחיים, אז בוא תתרגל הקשבה לגוף בצורה מאוד מסוימת. אז לכל אחד יש את הצורה המסוימת שלו, ואצלי זה הייתה המתנה לבהירות רגשית, וללמוד ולהכיר את הגל הרגשי שלי. אני פשוט נסגרתי בבית. לא סיפרתי ששנייה לפני שהגעתי למקום הזה של העיצוב האנושי, הרגשתי שכל מה שאני עושה, הרגשתי תסכול. היום חשבתי על זה בבוקר, איזה הבדל בין התסכול של פעם למה שאני חווה היום, כל כך הרבה תסכול, וכשקראתי את האתר של גאיה, לפני שהגעתי אליה, מה שהיא דיברה, המילה תסכול כל הזמן קפצה שם, והיא כל כך נגעה בי, כי לפני זה לא שמעתי את המילה תסכול, אני לא יודעת אם אני היום שומעת אותו הרבה, כי אני באזורים האלה שכבר מדברים את השפה, או שזו מילה שהיא כבר נהייתה יותר רווחת, אבל אז לא שמעתי כל כך את המילה תסכול, והיא הייתה ממש ממש משמעותית, ממש נגעה בי, ובאמת הרגשתי שכל מה שאני עושה, ועשיתי סדנאות שכבר היו מגיעים 100 איש לראות אותי, שקשורות ל-NLP ואכילה רגשית, והיה לי את המוצר הדיגיטלי שמכרתי, כאילו... אבל דילגת ל-NLP בעצם. עוד פעם דילגתי על ה-NLP, גם אתמול שכתבתי את זה. כאילו, בעצם אני רוצה שנייה להחזיר אותך רגע אחורה. היה את המרכז שחף, נכון? ובעצם שם נחשפת לעולם הזה, התחלת ללמוד על הפנימיות, נכון? ואז לאן הלכת משם? ואז חיברתי אכילה רגשית ל-NLP, והייתה לי בעצם קליניקה, שבה טיפלתי באנשים, אנשים היו מגיעים אליהם כל הארץ, היה לי אתר מהמם שהיום כאילו, לצערי, כמו הרבה דברים שפשוט מחקתי אותו,
אז אתר שהגיעו אליי, אז היה אתר, היה חזק, הייתי כותבת המון, היה לי בלוג, וכותבת על כל החיבור, כן, על הכוונה החיובית של האכילה, ועל האכילה כמנגנון הגנה, ועל מקומות רגשיים. והיו תהליכים שהעברת שככה נשים... כן, והעברתי הרבה תהליכים, והייתה לי קבוצה ראשונה, שעבדתי באשכול פיס בנס ציונה. אתה יודע, התחילה מהמקומי שלי. זה גם סיפור מעניין, כי התחלתי לעבוד שם באשכול פיס, והבנות שהגיעו היו מדהימות. הייתה הקבוצה הכי מדהימה שהייתה לי ever, הם שומעות אותי, אין, הקבוצה הכי מדהימה שהייתה לי, שהם ממש הופתעו, כי הם באו לקבוצת דיאטה מבחינתם, ובעצם עשינו דברים אחרים לגמרי. זאת אומרת, שילבנו, היה איזה חיבור מאוד מעניין, ואחרי הקבוצה הזאת בעצם צילמנו עדויות והבאתי צלם וכאילו עשיתי מזה כזה ואז עברתי למוצרים דיגיטליים ואז רציתי לגדול עוד ואז יצאתי מהרשת, יצאתי החוצה לעולם ואתה מכיר אותי ומי שלא מכיר, אני טיפוס שצריך לעבוד בתוך הרשת שלו, בתוך השכונה שלו, עם האנשים, חברים שלו וכשזה התחיל לצאת משם אני פשוט הלכתי לאיבוד ושם היה בגיל 40 שכבר הייתי עושה קורסים בתל אביב, והיו מגיעים אליי מכל הארץ, אבל אני לא יכולתי להחזיק את זה יותר, פשוט לא יכולתי, זה היה זר, זה היה מנוכר, זה היה קשה. זוכרת שלקחתי איש שיווק, גיא עמיעד, זיכרונו לברכה, מאוד אהבתי אותו, היה לנו חיבור טוב, והוא התחיל לעשות לי שיווק בפייסבוק ממומן כל מיני. עכשיו אני עשיתי בפייסבוק כזה אני אומרת וכל הרשת שלי באה להגיד לי איזה מחיאות כפיים אתה יודע זה מה שאני רגילה, זה דברים שעד היום קורים והוא אמר יאללה עם כזאת תגובתיות בוא נעשה כאילו ממומן. הוצאנו מלא כסף וכלום. זה לפני העיצוב האנושי. לפני העיצוב האנושי, אני עוד לא יודעת שזה לא יכול לעבוד בשבילי הדברים האלה, אני טועה ומתנסה. כי בעיצוב האנושי באמת מדובר על הדברים האלה, איך לדייק את עצמנו גם מהבחינה הזאת. ממש, כל אחד יכול לדעת איך נכון לו להוציא את עצמו החוצה, ואיפה נכון לו להוציא את עצמו החוצה. היום אני יודעת את זה, אז הנה עכשיו שלי, כל מה שיש לי זה רק ניסיון. אז... שזה גם אחלה בית ספר, זה היה אחלה שיעור, אבל שם כבר די, זה כאילו כבר השקעתי ורציתי מקום אחר, והמיינד שלי כבר משך ורץ כאילו למקומות שלא היו נכונים לי, הם לא היו בקצב ההתקדמות הטבעי שלי, ובאמת זה התפוצץ, ואז התפוצץ בקטע שדי, אני לא יכולה יותר, אני לא יכולה שדברו איתי על זה, התחלתי להשמין חזרה, כאילו, לא, הכל כאילו אותת, די, תפסיקי. אני בן אדם עם אגו מוגדר, כאילו עם יכולת, עם כוח רצון, עם יכולת להתמיד, עם יכולת להתחייב. עשיתי אביוז ממש לגוף שלי, הוא היה בסטרס, זה כבר לא היה מתאים. ואז ממש בנקודה הזאת, וזה גיל 40, הגעתי לעיצוב האנושי. אוקיי, זאת ההשלמה שהייתה חסרה. זאת ההשלמה, נכון. שהייתה חסרה לי. כן, זה סיפור שיותר קשה לי לספר, אז כאילו, אבל טוב שהוצאנו אותו. ואז זהו, זה עיצוב האנושי. שנה אחרי העיצוב האנושי אני מכירה את תומר, אני מכירה אותו דרך גאיה. גאיה בעצם ליוותה אותי בעיצוב האנושי, הוא גנרטור סקרלי, אני גנרטור רגשית, ובעצם אני מזכירה, אני לא לומד כלום של הדיזיין, פשוט יצא גאיה הזמינה אותנו לאיזה יום כזה שהיא קראה לכל האנשים שלה, ואני לא הייתה לי בהירות, אז זה היה מין כזה, חכה לי בהירות, עכשיו אני כאילו לא יודעת, ברגע האחרון פתאום הייתה לי בהירות, וזה מצחיק, כי תומר מספר את הסיפור, שהוא גם לא הייתה לו בהירות, לא היה לו כן, עד שאני לא הייתה לי בהירות, אחרי שהייתה לי בהירות, פתאום נהיה לו כן, זה לאנשים שמבינים בעיצוב האנושי, את המשחק. ובעצם נכנסנו לקשר של 7 שנים, שבתוכו, שכל הזמן אמרנו עד הקירון, וזה באמת ככה היה, עד שאנחנו יורדים מהגג זה הרגיש כזה, ותרגלנו, אז כאילו אני חושבת שיש משהו נורא חזק בשנים האלה, שבו אני מתרגלת באמת הקשבה לעצמי, בלי מחויבות, אבל יש לגמרי מחויבות, בלי כללים של איך אנחנו נתנהג ומתי ניפגש והולכים לזה, לא היה לנו כלום, היינו בלי חוקים ובלי כללים, רק הקשבה על אסטרטגיה וסמכות, זה היה כאילו המהות של הקשר שלנו. וואלה. כן, זה היה קשר מאוד מעניין, מאוד חזק גם, ומאוד קשוב,
ואני חושבת ששנינו אפשרנו אחד לשני להיות מי שאנחנו ברמת. זה חתיכת ניסוי. זה ממש ניסוי. זה לצלול לתוך הניסוי. ממש, אני זוכרת את ההתחלה, שנגיד היינו מדברים על, הוא היה מזמין אותי נגיד לדייט או למשהו, אז אני הייתי צריכה לשאול אותו בחזרה, אם גם הוא מסכים כדי שהוא ישאל את הסקרל שלו. עכשיו איזה פחד לקבל את הלא. כן, אבל זה מאוד אמיץ. זה מאוד, זה לשם קפצתי. אנשים כאילו לא מבינים מה אנחנו אולי יצפו בפרק הזה ויצפו בדבר הזה, אבל... פשוט אני מספרת את זה כי זה, ואני חושבת שזה באמת נורא נורא חשוב, זה חלק מהדרך שעשיתי בעיצוב ומהלמידה שלי, זה להיות בתקשורת כל אחד מכבד את הצד השני ואת האסטרטגיה והסמכות של הצד השני, זאת אומרת, את הוראות ההפעלה של הצד השני אפשר לומר, אם אני קיבלתי הוראות הפעלה לבהירות רגשית, הוא קיבל הוראות הפעלה להקשבה לבטן שלו, והיינו צריכים לכבד אחד את השני ולחקור את זה ביחד. וואו. כן, ויש הרבה רגעים שאת אומרת כאילו מה אסטרטגיה וסמכות מעל הכל, אני רוצה היו המון דברים, זה כאילו שיחה ממש אחרת כי יש הרבה פירוט שאפשר לעשות שם. אז זה עוד חתיכת מסע, לראות איך עושים זוגיות בראי של הדיזיין. וואו. וגיא אמר לזכותה כל הקונפליקט שלנו, כל אתגר שלנו, תמיד היו פתרונות מתוך הידע שהרגיעו את המערכת ויצרו חזרה את החיבור. וואו. כי אנחנו מאוד שונים, מאוד מאוד שונים. לא אכנס לזה עכשיו, אבל זהו, ואז כן. מפתיע כאילו לשמוע את זה, אתה יודע, אנחנו מכירים כמה זמן כבר. נכון. אני שומע את זה. נכון, אבל כאילו העבר הוא בעבר ויש את העכשיו. כן, כן, לא לגמרי. כל כך הרבה של עכשיו ושל העתיד. אז זהו, ואז משהו כמו אני חושבת 5 שנים מאז שנכנסתי לניסוי, אני 11 שנה בניסוי. אז משהו כמו 5 או 6 שנים אחר כך הייתה לי בהירות ללמוד. ממש הייתה לי בהירות, גיא פתחה איזה קורס שנורא עניין אותי וזהו, ומאז זהו נצמדתי ולמדתי הכל וממנה באמת הכל והמון המון רע וכל מיני כאלה שומעת והתחלתי ללמד את זה והתחלתי לטפל ולאט לאט הכנסתי את זה בתוך הקליניקה לתוך טיפולי NLP. And here we are. כן, ככה? כאילו זהו? היה בדרך סליימים, היה בדרך עניינים. נכון, אחד הדברים המגניבים נכון, היו מלא עניינים באמת שהיו עוד, אבל אחד הדברים המאוד מאוד מאוד מעניינים שקוראים לך כשאתה מקשיב לגוף ולא למיינד, זה שפתאום יש הרפתקאות. פתאום איזה יום בעיר אחד הבת שלי התחילה לבקש ממני לקנות לה קופסה פלסטיק כזאת, דבק כזה. עכשיו זה היה גרושים והיא הייתה כל כך מאושרת, כאילו value for money נפלא. אמרתי למה לא, המשכתי איתה בחדר, לא ידעתי מה היא עושה. אחר כך שבאותו שלב היא עשתה בייביסיטר על 2 ילדים, לי הייתה אז בת 12, והיא עשתה בייביסיטר על 2 ילדים, שבאמת היה לה מאוד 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 קשה, והיא רצתה לעזוב, ואז היא אמרה מאיפה יהיה לי כסף, ומאיפה זה, אמרתי לה, אל תדאגי, יהיה לך כסף, אם את לא אוהבת את זה, אל תעשי את זה, אני לא רוצה, אני אתן לך כסף, יהיה בסדר, אל תדאגי. טוב, שחררה אותם, ואז הייתי רואה שפתאום היא יורדת למטה, וחוזרת עם 20 שקל. אני אומרת למטה, חוזרת עם 20, מה את עושה? היא אמרה, אני עושה סליים, אני מוכרת כאילו לבנות בשכונה. אמרתי, אוקיי, כאילו, בסדר. היא הייתה בחדר, הכל בחדר. עכשיו, אבא שלי איזה יום אומר לי, את יודעת, שמעתי את לי באינסטגרם, הייתי ברכבת ושמעתי, היא עשתה לייב. אמרתי, מעניין, שאלתי את דלי, עשית לייב? כמה אנשים היו בלייב? היא אמרה לי 1,000. גדול. ואני מגרדת לקוח אחרי לקוח, והיא 1,000. מעניין, כאילו, מעניין הסיפור הזה, ממשיכה להתבונן בזה. איזה יום היא, פתאום, זה מדהים, המחירה הראשונה, היא הכינה איזה יום ארגז, והיא אמרה, אמא תקחי אותי לקניון במודיעין ביום שבת, יש מישהו רוצה שאני אמכור לו סליים. אמרתי, אוקיי, אנחנו מטפחים יזמות, כן, למה לא? ארגז, אני לא יודעת, היו שם 10-12 סליימים, אנחנו מגיעים לשם מלא ילדות, אני מסתכלת עליה, ומלא מלא מלא ילדות, שקונות ממנה סליים, ובנות שרק מצטלמות איתה,
פתאום מצטלמות את הילדות. עכשיו אני עוד בדיסוננס קוגניטיבי, אני באמת לא מבינה מה קורה, זה גם היה ימים, היום בת 22, זה לפני 10 שנה כמעט. וואו. כן, או נגיד גמרנו את זה לפני 7 שנים. זהו, ומשם צמח. עכשיו, אני זוכרת שבאותו שלב הייתי באיזו התלבטות להיכנס לאיזה פרויקט, וכל הזמן אני אומרת, אבל עכשיו זה גדל. מה זה, לאן זה הגיע, הדבר הזה? זה הגיע שהבית שלי נהפך למפעל של סליימים, היו עובדות 5-6 ילדות, כאילו מכינות קופסאות כאלה, ואני הייתי צריכה לקחת, ואני לוקחת אותה למחירות בכל מיני מקומות ברחבי הארץ, כל מיני קניונים ובחוץ, וארגזים. ומה זה הפך להיות הכנסה כאילו? וזה הפכה להיות, באיזשהו שלב אמרתי, טוב, אני עוזב את העבודה, מה את אומרת? ואני עוזבת הכל, סוגרת את הקליניקה, שבדיוק דווקא נתנה איזה קפיצה, והייתה לי התלבטות, ואמרתי, זה מה שהגוף שלי רצה. ופשוט נהיה לי עמוד אינסטגרם של אימא, של סליים, שמתעצבנת עליה שהיא מפזרת קלקרים בבית, והילדות עפו על זה, ועושה איתם לייב עם הילדות, ואומרת להם, תגידו לאמא שלכם שהיא הכי טובה, ותצחצחו שיניים, והרגשתי גם בתוך המקום הזה של הסליים, היה לנו אתר, והיינו זה, אז הבנות הלחוצות, תשלחו לי מהר, וכל מיני זה, אז תמיד לצ'פר, תמיד לעשות להם חוויה מין מתקנת, שיהיה להם, כאילו ממש ראיתי את מתחת מאחורי הקלעים של הילדה, כתבנו ספר, יש לנו ספר הסליים הגדול, הוצאנו את זה בהוצאת פלפוד, ולילי היה באיזשהו שלב כזה מרגן, כאילו סוכנות קוראים לזה, והיה לה אולפן כזה שהייתה מקליטה שם, יש עד היום... היא הייתה כוכבת. היא הייתה כוכבת רשת, והיינו מסתובבות בכל הארץ, במלא קניונים, והייתי בקשר עם כל הייתי מי כאילו פועל פשוט שמנקה את הקלקרים, ועד יועצת בחירה, ועשינו המון דברים, עשינו פסטיבל. מה את אומרת? כן. טוב? עשינו את פסטיבל, גג סליים הגדול, על גג של עזריאלי, שהיה סיוט. אבל הרבה התנסות הייתה בתוך הדבר הזה, והיא הייתה, באיזשהו שלב היא כבר רצתה ללמוד, התחילו בגרויות, והתחילו את זה, זה היה לה יותר חשוב, ורפואה, והתכנסה למד"א, כבר זה פחות עניין אותה. באמת אני זוכרת בסיפור הזה, שכל הזמן היה לשים לב בין, לראות שהיא רוצה כל הזמן את הדבר, ושאני לא דוחפת, אני רק תומכת. ההבדל בין דחיפה לתמיכה הוא כל כך חשוב. וואו. כאילו כל הזמן הייתי עם היד על הדופק, ודברים שהיא לא, אני תמכתי תמיד, אבל כאילו אם היא לא הזיזה את הדבר לבד, אני לא הייתי דוחפת אותו. לא הייתי דוחפת אותו. אנחנו מתעסקים הרבה בעולמות האלה של מערכות יחסים במשפחה. נכון. אני חושבת שאלה המקומות, הגיעו לנו הרבה פניות עכשיו של ניכור הורי וכל מיני כאלה. זה בדיוק, יותר ניתוק. ניתוקים במערכות יחסים לאו דווקא בהורים, גם כאילו אחים. נכון, וזה בדיוק המקומות האלה. כמה אנחנו דוחפים לעומת תומכים. בדיוק. אז אפשר לפתח על זה מודל. נכון. כן. וואו. הזמנה. כן, אז זה הסיפור, ואז שזה נגמר, אז נכנסה איזו דמות מאוד חזקה בעולם הדיאטות, שבעצם ביקשה ממני לכתוב לה את המוצר הדיגיטלי שלה, אז נכנסתי לפרויקט כזה שלה, ואז בימים שהתחלתי את הניסוי, ופשוט עצרתי מן הכל ושבתי. למי שלא מכיר, ניסוי זה התנסות בעיצוב האנושי, לראות שהדבר הזה באמת מתאים לך. בדיוק. כן. בימים שבו חקרתי מה קורה לי כשאני מקשיבה לגוף שלי ולא לראש שלי, אז די עצרתי את הכל, ואז נכנסו לי, זה עוד סיפור, וואו, זה כאילו, אני כמו בסללום, אבל נכנסה לי קריאה, פתאום אני זוכרת שישבתי בבית, ראיתי שובר שורות ממזגן, וראיתי עוד פרק ועוד פרק ועוד פרק. אפשר לעצור את זה. פשוט ממתינה לראות מה קורה, לא עושה כלום, לא יוזמת, ניתקתי קשרים חברות, כאילו כי לא, התקשרתי יותר, לא, הרי הייתי כל היום חסרת מנוחה, מחפשת יש לי המון מנועים, יש לי המון כוח, אז כל הזמן היה מחפש כאילו איפה לנתב את האנרגיה הזאת. מכיר את זה. ופשוט ישבתי בשקט, ואני זוכרת שנכנסה עליי פנייה של מישהי שמבקשת ממני לעשות לה שיווק, פתאום למייל, אני זוכרת שפשוט זינקתי על זה, גוף שלי זינק על הפנייה הזאת במייל, טוב, אני צריכה להמתין עוד פעם, כי אני צריכה לעשות דאבל המתנה. במבנה שלי צריך
להמתין ואז עוד פעם להמתין, זה מי שייכנס לזה ילמד את שלו, אבל אז נכנסתי גם לקטע של לעבוד עם מי שליוותה אותי כיועצת שיווקית בתחילת הדרך שלי, ופיתחנו ביחד מודלים של עבודה של מטפלים ומאמנים, כאילו שיווק למטפלים ומאמנים, עם מודל של חצר בית ספר, שבעצם ראינו שכמו, אתה משווק החוצה כמו הילד שאתה. היום אני כמובן יכולה להרחיב את זה לגמרי עם העיצוב האנושי, אבל אפשר, זה משהו מדהים להיכנס אליו, וזה ממש ראינו איך נגיד מי שהייתה מלכת הכיתה לא מסוגלת לשווק, לא מסוגלת כי היא רגילה שבאים אליה. עכשיו שוב, אם נסתכל על זה טיפוסית, אפשר גם לאפיין את זה, אז זה עוד מודל. מעניין. אבל אז זה גם עוד משהו שעשיתי בדרך, הוא כאילו, הוא עשה לי את ההכנסה בהתחלה, עד שהתאזנתי מחדש, ובניתי קליניקה מחדש, ובעצם כל החיים שלי הם כמו... כן, כאילו מלא... כן, בונה משהו, עיסוקים. נגמר, שחררת אותו, כן. נגמר משהו, מתחיל, נגמר. לא פשוט, אבל מעניין. והעיצוב? העיצוב כאילו מתי... את בעצם 11 שנים בניסוי. לפני 4 שנים התחלתי לעבוד עם גאיה, ככה התחלתי, בעצם הנחיתי איתה ביחד כמה סדנאות LYD, עשינו שני כנסים מאוד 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 מוצלחים, באמת היא מדהימה, היא מורה מדהימה, וזמן להגיד לה תודה באמת על הליווי הזה, ומשם הכל התחיל, וגם לאט לאט בתוך הקליניקה, כל בן אדם שבא, זה כבר אוקיי, תוך כדי שאני מדברת איתו, אני יודעת ברקע את המפה שלו, אני לא אומרת שאני עושה דיזיין, אבל אני כבר מבינה, וכבר כל התהליכים, תהליכי NLP, זה הרבה פעמים תהליכים לילדות, אז לשם כשאני לוקחת אנשים, אז אני לוקחת אותם, איך הם צריכים לחיות נכון, כאילו הרי אנחנו עושים שינויים בדמיון, אז השינויים אני יכולה להגיד מילדה עצובה לילדה צוחקת, סבבה, אבל אני יכולה גם לקחת את זה, ומילדה שלא ידעה, לא נתנו לה לחיות את מישהי, נגיד להחליט ברגע, אז אני מאפשרת לה בדמיון, להטמיע בתת מודע, את הדרך הנכונה שלה לחיות, ואז זה יותר קל ליישם את זה, ביום יום. בכלל העיצוב האנושי מתאים למטפלים ומאמנים, אנחנו עוד ניגע בזה בהמשך. כן. זה כלי אבחוני מעולה שבאמת חוסך הרבה מהדרך. אז יש לנו בעצם את ההתחלה של הבנייה מחדש של הקליניקה, וסדנאות וקורסים, ואיך את מגיעה כאילו לקרוב ל-2025? אז אני חושבת כשאני וגיא נפרדנו, כי כל אחת באמת רצתה כבר משהו אחר, הרצון שלנו כל אחת עם רצון חזק, באמת כל אחת ראתה אחרת את הדברים, אז התחלתי לעשות באמת סדנאות, לבנות וליצור סדנאות, מאוד מאוד אהבתי, החקירה שלי הייתה בשנים האלה, זה של מרכז הערך העצמי שלי, את מרכז הרצון שלי, והבנתי שלמרות שהוא דבר מדהים, הוא גם דבר מאוד מאוד קשה לאנשים בחוץ. מאוד. ואנשים לא אוכלים אותו טוב, והבנתי את כל החיים שלי, שזה עוד רעיון שלהם, דרך המרכז הזה. שמה, שהיית חזקה? שהייתי חזקה ולא ידעתי שאני חזקה, לא הבנתי, ושאנשים קינאו בי על אנרגיה שאני לא, על מה שעשיתי, אז אני לא ראה בעצם, יש לי איזה אנרגיה שלא אוהבים, ושהנמיכו אותי, לא בכוונה, כי הנמיכו את החלק הזה, זאת אומרת, זה להסתכל בכלל באיזה זווית ופרספקטיבה אחרת, ולהסכים to own the power הזה, להסכים שיש לי כוח, ומי שזה לא נעים לו, זה גם בסדר, ולהפסיק להתנצל, ולהפסיק להנמיך את עצמי, כי מה הייתי עושה? מנמיכה את עצמי לפני שמישהו אחר הנמיך אותי, כבר הייתי רגילה, אז כל שיחה עם חברה להגיד כמה אני גרועה, כאילו למצוא משהו שאני גרועה, כדי להנמיך את עצמי, המון טקטיקות, ואז פיתחתי את הסדנאות לנשים חזקות, של נשים עם אגו מוגדר, שזה היה ריפוי מבחינתי, עשיתי איזה 3 כאלה, ריפוי להיות ביחד עם האנשים האלה, ולהרגיש שמותר וזה בסדר, ואז כבר מותר גם במקומות אחרים, וזה עדיין, חזק מאוד. כן, וזה עדיין תהליכים.
ואז בעצם נכנסתי ככה לתוך הקהילה של העיצוב האנושי, ועשינו את הכנס הראשון, הייתי חלק מהניהול שלו, ואז אני וטל מירון יצרנו עוד כנס, כאילו התחיל פתאום כן, איזה... פה כבר התחלתי לשמוע על השם שלך. כן, פה כבר כאילו קפץ לי כן, נטע גולן. כן, כן, וכל הזמן היה לי פודקאסט בהתחלה עם גיא, ואחר כך לבד, שאני בעצם נורא מעניין אותי אנשים, אז קראתי לו מי אנחנו מדברים מבפנים, וכל פעם הבאתי מישהו אחר שנלמד ונבין את הבפנוכו. זהו, ואז פגשתי אותך באחד הכנסים של העיצוב האנושי, כן. שבאתי לשם מאוד מאוד נסערת, ופשוט היית שם, ידעתי שזה אתה, כבר כאילו ראיתי אותך כבר בקבוצת וואטסאפ שלי, כבר בגדול כאילו הכרתי קצת ממה שכתבת שם בקבוצה. ידעתי שאתה קיים. נכון, כתבתי שם, עכשיו אני נזכר, נכון. כן, בקבוצה היית כזה, התחלת פתאום להיות פעיל, כאילו בקבוצה שהיא לא כזאת פעילה, אז זה היה נחמד. נכון. וידעתי כאילו, ניחשתי שזה אתה, והיה משהו לא יודעת, בשיחה שלנו, בתמיכה שלך, באיך שקלטת אותי, שהיה מאוד מאוד נעים. כאילו, הרגשתי בבית, הרגשתי בטוח, הרגשתי שקט, ועניין כמובן, כן. ואז גילינו שאנחנו שכנים. שזה מחזיר אותי לשכונה שבה גדלתי, שבה גדלנו ביחד, אבל גילינו כן, גילינו שגדלנו רחוב ליד רחוב. שזה די מטורף. כן, אתה יותר צעיר ממני בהרבה, אבל עדיין, כאילו, זה אותם זיכרונות, זה אותם אנשים, זה אותו מקולת, אותם סמטאות. ממש אותם סמטאות, שאהבנו יחד את אותה סמטה. את אותה סמטה, זה סיפור מטורף. אז תכף אתה תספר את הסיפור שלך. אז, וזה פשוט... זה היה נורא טבעי, אתה באת אליי ואמרתי לי, שאלתי אותך, אתה רוצה לעשות איתי פודקאסט? כי אמרתי, בוא נראיין אותך על הסיפור המדהים הזה שלך. ואתה אמרתי, תחשוב על זה, גם אתה אחד שצריך להמתין. ומה אמרתי לך? אמרתי לי, באתי אלייך בבהירות. כן. שזה אחד המשפטים היפים שאי פעם מישהו אמר לי. כאילו, באתי אלייך בבהירות, זה נורא יפה. זה היה נורא יפה בעיניים. ומשם התחלנו לעשות את מה שאנחנו עושים, ולאט לאט ובבדיקה, וכל פעם כזה עוד משהו. כן, וכבר כמה זמן אנחנו כבר עובדים ביחד. אני כבר לא... אומרת חצי שנה? כן, זה מרגיש יותר. אולי, לא יודעת, כאילו לא... כן, אבל זה מרגיש לי יותר. כן, זה חיבור מאוד חזק גם כתוב בכוכבים, אפילו. גם במפות שלנו. מה כתוב? יש לנו חיבור בקרמות, כאילו, אתה בקרמה שלי. אז זה חיבור שכאילו באנו מאותה קבוצה של כוכבים, לא יודעת, זה כזה. כן. זה גם נחמד, אבל לא צריך את זה, כי זה פשוט יודעים את זה, זה פשוט מרגישים את זה. כן, וואו. זה, אנחנו עושים דברים נורא יפים ביחד. כן. ויש משהו... שבעצם היכולת המשותפת שלנו, חוץ מזה שכל אחד רואה טיפה אחרת את הדברים, ואז אנחנו מעשירים את האנשים ששומעים אותנו, כי הם שומעים כמה זוויות, והם מבינים. זוכרת שכשהתגרשתי, אחד הדברים שאמרתי שלמה טוב לילד לגדול בגרושים, כי אני כמובן מחפשת את נקודות האור בכל דבר, זה שיש לו שתי דרכים לפחות, שיש שתי דרכים, אתה יכול לחשוב שאולי יש עוד דרך. וואו. שאתה גדל ככה, אז זה נראה לך ככה. אז אני חושבת שזה מה שאנחנו נותנים, אנחנו נותנים שתי דרכים, ושתי דרכים כבר אומרת, אולי יש עוד אחת, אולי יש גם את שלי. כן, ואז מאפשרים לכל אחד להיות מישהו. חזק. כן. הנה. יש לנו הרבה דברים חזקים בחיבור. ועוד משהו שאומרים עלינו באמת על זה שאנחנו מחזיקים את המרחב מאוד טוב ביחד. וזה מאפשר... אפשר להיות בקל, בנוחות, ואני חושבת שכשמרגישים את זה, אז גם כל אחד יכול להיות, בזה אני אסיים, כן? כי... אנחנו נדבר על העשייה שלנו, כאילו אנחנו נעשה כזה עוד... כי אנשים צריכים לדעת מה אנחנו עושים. כן. אני חושבת, אז אני אסכם בזה שאני חושבת שאם אני אקח משהו מהעיצוב האנושי, שאני יכולה לדבר על מה שהוא נתן לי לחיים האלה, זה באמת לדעת מי אני. באמת, לדעת מי אני. מי את?
אני אנרגיה שזזה בכל מיני דרכים, ואני יודעת איך היא זזה, ואני יודעת לתפוס כאילו את המקומות שהיא זזה לא נכון. ולהחזיר אותה למקום יותר שקט כדי שהיא תזרום נכון, רק כדי שיהיה לי קל, וזו הפואנטה מבחינתי, אני יודעת מי אני, ואני יודעת, ואני מסכימה לזה, אני מסכימה להיות את הדבר הזה, ויותר קל לי בחיים, פשוט יותר קל לי. כן, לדעת מה את כן ומה את לא. לדעת מה אני לא. הפרדות. ממש. אנחנו עוזרים לאנשים לעשות הפרדות. נכון. הרבה סבל נגרם כי אין לנו הפרדה מה אנחנו כן ומה אנחנו לא. נכון, ומה האמיתי שלנו, וגם כשאנשים בין שאנשים, כן, בדיוק זה, אבל מה האמיתי שלנו ומה הלא האמיתי שלנו. זה השאלות שאנשים שואלים אותנו, כן? האם זה נכון, האם זה לא נכון, זה שלי או לא שלי. אז אני חושבת שזה בעצם המסע שלי של העשור האחרון של להכיר מה אני כן ומה אני לא, ליהנות ממה שאני כן, להרפות ממה שאני לא, ולהכיר גם אנשים אחרים ולדעת ממה אני יכולה ליהנות כשאני בחברתם, מה הם יכולים לתת לי, ואז לבחור, אני חושבת שהתרחבה לי יכולת הבחירה, מאוד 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 מאוד. זהו. וואו. אז טוב, אנחנו עכשיו עוברים או מתחילים. אני סקרה, כאילו אנחנו מכירים. כן. מעכשיו, בחצי שנה, אולי שנה, לא, אני חושבת שאנחנו לא עוד שנה ביחד, אבל משהו כזה. מכירה את האיש שאתה. מכירה את האיש שאתה. ואיך אתה עובד, ואיך אתה מתנהל, ואתה מתעצבן, ואתה מתרגש. אנחנו מכירים הרבה דברים אחד על שני, כנ"ל אתה עליי. אבל אני לא כל כך יודעת מה עשית, אף פעם לא התעניינתי, כאילו באנו, קפצנו, יאללה עובדים ביחד, ומי אתה כאילו, קובי? מה, בעשייה כאילו? בעשייה, כן, העסקית שלך, בקליניקה שלך, איך כל הדרך הזאת, איך התחלת? אוקיי, גומרים בית ספר, גומרים צבא, ומה אחר כך? גומרים צבא, חוזרים מטיול בדרום אמריקה. כמובן. והמיינד מתחיל לעבוד. והמיינד הזה אומר שכל החברים שלי נרשמו ללימודים. והמחשבה, כן, אנחנו נדבר הרבה על המחשבה בהמשך. המחשבה אומרת, אתה גם? תהיה חלק מהעדר, מה שנקרא. ואני נכנס לתוך העדר, ומתחיל תואר. אם אני אחד מהטיפוסים בעיצוב האנושי שצריכים הכי הרבה זמן, גם טריפל ספליט וגם רגשי. היצור הכי איטי בטבע. אני חתמתי על התואר ועשיתי מקדמה תוך 3 דקות. וואו. והייתי בטוח שאתה בן אדם ספונטני. אני הייתי בטוח שאני הבן אדם הכי ספונטני בעולם. תשאלי עכשיו את חברים שלי, מי הבן אדם הכי ספונטני? מי הבן אדם שהכי זורם לכל מיני דברים? נדבר איתך מתקופה שעוד היינו יוצאים ובליינים, אז קובי. ולא, וכאילו היום אני מבין שלא, אבל זה חלק ממני. כי הספלינט שלי גם הוא מאוד מאוד חזק, אז אני הולך גם עם האינטואיציות, אבל זה לא המקום ממנו אני אמור לקבל החלטה, אבל ההחלטה שקיבלתי לתואר, מה למדת? הייתה תוך 5 דקות. מה למדת? למדתי מנהל עסקים ושיווק. ברור. מהרגע הייתה איזה סיבה למה דווקא בחרת את זה? אני חושב שכאילו תמיד ניהלתי. כאילו גם אם לא ניהלתי בזה, הייתי במחשבה שלי מנהל. במחשבה שלי תמיד היא מחשבה מנהלת. אז יש את הסיפור שדיברנו עליו שכאילו בילדות שלי פשוט הייתי מנהל קייטנה של ילדים. הייתי אוסף את כל הילדים בשכונה ומנהל ונותן להם סדנאות, זה הכי ניהולי. ובכל התפקידים אחר כך עבדתי מגיל צעיר, גם הכדורגל ששיחקתי עד הצבא, הייתי בתפקיד ניהולי, כאילו באמצע המגרש מנהל את כל התנועה של המגרש, מקבל כדור מהבלמים שהם נמצאים מאחורה, ומעביר את הכדור לחלוצים שמפקיעים גול, באמצע המגרש. תמיד הייתי בניהול. אז הרגיש לי נכון לנהל, כאילו ללכת למנהל עסקים. אז שיווק ומנהל עסקים, ולא יודע למה שיווק, התלבטתי עם משאבי אנוש שיווק, וגם הרגשתי מהרגע הראשון שנכנסתי לתואר שזה לא נכון לי. סבל, מרמור מאוד גדול,
אני זוכר את עצמי עולה במעלית במכללה שלמדתי, עולה במעלית ומקלל את הרגע שבו אני נכנס לשיעור. סבל נוראי, אבל אני בן אדם של מילה, אז אני אמרתי במילה שלי וסיימתי את התואר. לא יכולתי, אין לי דבר כזה לפרוש באמצע. היום אני מבין שיש אפשרות לקחת החלטות בצורה אחרת, שלא מכניסות את עצמך למסלול לא נכון. פרס הזה. ממש. סניתי כל רגע בתואר הזה. אבל הייתי שם, כאילו אני בתוך הדברים, תמיד. זה נתן איזה כרטיס כניסה לחיים, או שזה כן. נתן? זה נתן בעיקר מזה שהבנתי מה לא נכון, איך הבנתי את הטעות, וגם הבנתי שאני טוב בשיווק, וביום הראשון שהתחלתי את התואר, זה את הסמסטר הראשון בשנה הראשונה, התחלתי גם לעבוד. באותו יום שהתחלתי לעבוד, התחלתי ללמוד. עשיתי לימודי ערב, 3 שנים, ובבוקר הייתי עובד חברת ייעוץ, והייתי עושה סקרי לקוחות. גם אני עבדתי בסקרים, לא דיברנו על זה. שלום, מדבר קובי מחברת ככה וככה, אנחנו עושים סקרי לקוחות וזה וזה, אם תוכל לדרג מ-1 עד 5, כש5 זה הכי גבוה ו1 זה הכי נמוך, מה סבירות רצונך? עשיתי את זה כל כך טוב, שכבר מיציתי את זה אחרי 3 חודשים, והבנתי שאני מתעסק בשטויות, מבחינתי באותו רגע, כי אני באמת כאילו, רציתי להרוויח כסף רק להתפרנס, ואז אני עושה סקרי לקוחות בבוקר, והולך ללימודים בערב, וסובל בערב, באמת סובל, וככה מעביר תקופה, ואז אני בן אדם עם שאיפות ורצונות, והמיינד שלי לוקח אותי גם להתקדם, באמת המיינד הזה עזר לי גם להתקדם. אז בתוך המחלקה של הסקרי לקוחות, אז ראיתי שיש אופציה לעבור לתפקיד אחר, שזה מנתח מערכות. הייתה לנו מערכת בחברה שהיו עושים עליה הדרכות. אז המנתח מערכות, את התפקיד הזה, הרגשתי שהוא תפור עליי, שאני יכול לדבר עם לקוחות, לא רק לבקש מהם ציונים, גם להדריך אותם על המערכת הזאת. ולקחתי את זה, וקיבלתי את התפקיד הזה, אני לא יודע, בדרך כלל, ויהיו עוד סיפורים כאלה בדקות הקרובות, כל התפקידים שעשיתי ב10 שנים שעבדתי בעולם העסקי, אני עצרתי לעצמי. אף אחד לא הציע לי אותם. אף אחד לא הציע לי את התפקיד. אני לקחתי את התפקיד כי אני מגיע לי את התפקיד, ואני בניתי את התפקיד, גם אם הוא לא היה קיים, הייתה לי מחשבה בראש של משהו שאני רוצה לעשות, ויצרתי תפקיד ושכנעתי את המנכ"ל שיצור לי תפקיד וייתן לי משכורת חדשה שלא קיימת בחברה. זה ילדים. זה די מטורף כמה מאמץ השקעתי, כמה חדור מטרה הייתי. כן. כן, שיש הרבה מנועים, זה יכול להיות מסוכן. מאוד מסוכן, וראיתי שיש לי כוח וזה הלך לי טוב. כל מה שרציתי השגתי. והייתי בן אדם מאוד חומרי, אז עברתי מהסקרי לקוחות לתפקיד של המנתח מערכות איכות, זה היה תפקיד של הדרכה, עשיתי את זה שנה, ואז העיניים שלי הלכו כבר לתפקיד אחר, והתחלתי בתוך התפקיד של ההדרכה הזה קצת למכור, ראיתי שאפשר לעשות כמה בונוסים מהצד על מחירות של המערכת הזאת, להמשיך איתה, לא רק להיות בתקופת ניסיון שלה, אז מכרתי אותה גם, ואז התחלתי להרוויח בונוסים, התחלתי להתעצבן שלא מפרישים לי מהבונוסים פנסיה, הייתי ממש בן אדם חומרי, ואז שמתי עיניים על התפקיד יד ימינו של המנכ"ל, זה היה מנהל השיווק. רציתי להיות מנהל השיווק של החברה, כבר עבדתי בה כמה שנים, ואני יודע שמנהל שיווק זה התפקיד הכי קשוח שם, זה כאילו להיות יד ימינם של שני המנכ"לים, שני גברים לא פשוטים, להיות ביניהם, ואני רציתי את זה, והצעתי את עצמי, ונכנסתי לישיבה עם שני המנכ"לים האלה, והצעתי את עצמי, אמרתי אני יכול לעשות את זה, אני אעשה את זה, אתם תראו שאני אהיה פה טוב ואני אצליח, תיתנו לי את זה, גם תיתנו לי משכורת הכי נמוכה, רק תנו לי לעשות את זה, אני אוכיח לכם. והתחילו לצחוק עליי. אמרו לי אין סיכוי שאתה תהיה פה מנהל שיווק.
אין סיכוי, גם אם ימות העולם, אני זוכר את זה, גם אם ימות העולם אתה לא תהיה פה מנהל שיווק, אין סיכוי שאתה תעשה את התפקיד הזה, אתה תחזור למחלקה שלך, תחזור, לך תעשה סקרי לקוחות, לך תדריך, אין מצב, אתה עדין מדי, הם אמרו לי. זה תפקיד קשה, אנחנו נגמור אותך. אמרתי להם כן, אוקיי. חיכיתי בסבלנות. ובאותה תקופה מנהל שיווק שהיה שם, הוא היה איתי בשכבה, הוא הכיר אותי, למדנו באותה שכבה בחטיבה ובתיכון, והוא אמר לי, קובי תמתין, קובי תחכה, נראה מה אפשר לעשות, אהב אותי מאוד. ואז הוא סיים לעבוד שם, חשבתי שלמי ייתנו, לי הצעתי את עצמי, אלעד המליץ עליי, והנה בבקשה, והתבדיתי, וקיבלו מנהל שיווק אחר, שפיטרו אותו אחרי 4 חודשים, ואז אני באתי שוב, הנה אני פה. אז חשבתי שאני הולך לקבל את התפקיד, ואז שוב התבדיתי, ולקחו עוד מנהל שיווק אחר, שפיטרו אותו אחרי חצי שנה, ואני בכל השנה הזאת ממתין, ויודע שזה יגיע. ואז יום חמישי אחד, אני במחשב מדריך לקוחות, וזה מסיים בדיוק שיחה עם האוזנייה, מוריד את האוזנייה, ואחד המנכ"לים אומר לי, יום ראשון אתה מתחיל. יום חמישי בערב, יום ראשון אתה מתחיל. ביי. בלי כלום. ככה. ובאתי יום ראשון, נכנסתי למשרד, עשינו שיחה, התחלתי לעבוד. והכמות קנאה, והכמות חוסר פרגון שאני קיבלתי, זה משהו מטורף. כי לעלות מתפקיד של סקרי לקוחות, להדרכה קטנה, וזו חברה שגדלה לתפקיד של יד ימינו של המנכ"ל, אנשים הסתכלו עליי ואמרו, מה? הוא? אין מצב שהוא יצליח, והוא הרגע היה איתנו פה, בין פשוטי העם, הוא יבוא לנהל אותנו? ברור. מה? ואיך הצלחת בתפקיד? בצניעות, אני אגיד, ששברנו כל שיא אפשרי, החברה גדלה, פתחנו עוד 2 חברות בת, הצלחה מטורפת, חומרית, רגשית, כולם אהבו אותי, שיניתי לכולם את הסטיגמה עליי, יש כאלו שעדיין היו עם קצת זה, אבל לנהל מחלקה של 15 איש, בגיל 23-4 עד גיל 27, הייתי 3 שנים 4 שנים בתפקיד הזה, בנות סבתות, לא פשוט, ניהלתי סבתות בגיל 24, איזה 7 סבתות, ממש בנות 60. זה מתאים לפרוג'קטור בסך הכל. ועוד פקידות וזה, וגייסתי והבאתי עוד חבר שלי מהלימוד, והיה שם באמת הצלחה מאוד גדולה, ואני זוכר שכבר התחתנתי, ואז הרגשתי שם עוד חוסר מיצוי כבר בחברה הזאת, וחזרתי מירח דבש בלוס אנג'לס, עשיתי שם צום ביום כיפור, קראתי שם איזשהו ספר שממש עשה לי כזה ברייק, ושמתי מכתב פיטורים, ושם כבר לקח לי עוד 2 לצאת, מתפקידים עסקיים, כי המיינד שלי לקח אותי, אחרי המנהל שיווק הזה עשיתי עוד תפקיד בחברת תרופות, ועוד תפקיד בחברת קנאביס רפואי, ורציתי להיות סמנכ"ל שם, והלכתי לעבוד בסופרמרקט אונליין מאוד מפורסם. מלא שנים של... מה זה סיפור המדרגות? סיפור המדרגות זה שהם רצו להעיף אותי מכל המדרגות. כן. מי? 2 המנכ"לים האלה. שהם צחקו עליי, רצו פשוט לבעוט אותי מכל המדרגות, כי אני הייתי כל כך נאג'ס לקחת את התפקיד הזה, ישבתי להם פה. ואני זוכר עושים פרידה לכל מי שעוזב, שתייה כזאת. כן. הם אומרים כזה, סיום, קובי היה פה כאילו ממש בורג מרכזי בחברה, ואנחנו האמנו בו מהיום הראשון. תלוי מתי הם סופרים. כן, תלוי מתי סופרים. זה מדהים שהזיכרון של האנשים באמת
זה כאילו זיכרון סלקטיבי, אבל היה הצלחה מטורפת. אני מודה ואסיר תודה לשני האנשים האלה שלימדו אותי איך להיות מצד אחד מאוד רגיש, מצד אחד tough guy, כאילו אחד היה חזק מאוד, השני היה מאוד רגיש, והשילוב ביניהם זה לוקח אותו לכל החיים. כן. זה השילוב של בתוכך גם תכלס, כן. כאילו זה ממש אתה. כן. לא ניכנס לזה, אבל זה המבנה. כן. אז איך הגעת, איך התגלגלת מתוך הדמות העסקית חסרת המעצורים? חסרת מעצורים, כן. אני יכול להגיד שהרווחתי המון כסף. ברמה של כאילו חברים שלי סיימו רק תואר, ואני כבר הייתי עם חסכונות וכסף, והייתי בן אדם מאוד חומרי. סיימתי את התואר כבר שיש לי הכנסות גדולות. ובסוף התואר בעבודת גמר קיבלתי הצעה במקום לכתוב את העבודת גמר ללכת להיות מדריך ביזמים צעירים. במקום זה יהיה עבודת הגמר שלי, והתחלתי לאהוב להדריך ילדים. עשיתי את זה כבר בקייטנה, אבל ושם נפתח לי עניין של ההדרכה. קייטנה לא שילמו לך. כן, פה שילמו לי לסיים את התואר. וכל העולם של ההדרכה נפתח לי, ואז עבדתי, ומשם בעצם, אני חושב שבגיל 28-9, התחיל המשבר שלי. שסיימתי את העבודה, לא משבר, יותר התעוררות הייתי קורא לזה. ששם התחלתי באמת קצת יותר להתעמק פנימה, אני הייתי בן אדם שרץ מהר, והגוף שלי הכריע אותי, פשוט התחלתי לקבל מלא חרדות, הייתי בן אדם ככה שקשה לו לקום בבוקר, זה היה כבר אחרי שעזבתי את אותה חברה והלכתי לעבוד בחברות אחרות, שם זה היה בתקופת הקורונה, אני זוכר שעבדתי איזו שנה בחברת תרופות מאוד גדולה, וחודש לפני הקורונה מכניסים אותי, אני לא כל כך הייתי בתוך הדברים, כבר הרגשתי האטה בנפש, כאילו כבר התפקידים האלה לא מתאימים לי, זה לחץ מדי, זה דורשני מדי, כאילו, ובתפקיד הזה, בחברת תרופות הזאת, פיטרו אותי, חודש לפני הקורונה, ואני יושב בישיבת שימוע הזאת, וממש בוכה, מזיל דמעות, ואומר, אל תפטרו אותי, כאילו, זה לא, אני אוכיח לכם, אבל באותו רגע שאני יוצא, אני בוכה בדרך מכפר סבא, לרחובות, לנס ציונה, ואני אומר, וואלה, עשו לי פה טובה. הוציאו אותי פה עכשיו, חודש עובר, מתחילה הקורונה, אני כבר בינתיים כבר בטיפול שנה, והתחלתי לכתוב, וכתבתי את כל הסיפור חיים שלי מהילדות ועד אותה תקופה, אז בעיצוב האנושי זה נקרא לעלות על הגג. בגיל 29 בערך, 28, ואז אני בטיפול. זה בעצם השנה, גמרת את הסאגה הראשונה של הניסוי וטעייה של ה-28-29 שנה הראשונות, כן. ואתה עולה לגג עם טיפול, כן. ועם כתיבה, ובעצם משנה בכלל פאזה. משנה את הדרך שבה הסתכלתי על הילדות שלי, אני הייתי בן אדם שבגלל שגדלתי עם אתגרים קשים מאוד בכסף, אז אני הצלחתי להשיג הרבה כסף. זה כאילו דחף אותי לתשוקה לדבר הזה. וברגע שנמאס לי, כאילו כבר הבנתי שאני צריך למצוא את עצמי מחדש, ובאמת הלכתי לטיפול וכתיבה וסדנאות, אני כל החיים כתבתי אז סדנאות כתיבה, ואז משם סיימתי את הטיפול הפסיכולוגי, אמרתי לפסיכולוגית שלי, הכרתי שיטה חדשה שנקראת NLP, אני מרגיש שהיא יכולה לתמוך בי, תודה רבה על שנה וחצי, כל יום ראשון בשעה 9 בבוקר, תודה רבה, באמת היא עזרה לי הפסיכולוגית, נתנה לי המון, שינתה לי המון על איך אני תפסתי את החיים שלי. מה הבנת בשתי שורות על עצמך כאן בטיפול? שהייתי מתקרבן. שבעצם עשיתי היפרדות מתחושת הקורבנות שלי בטיפול הפסיכולוגי. כן, כי אני הייתי בן אדם שכל החיים אמרתי לעצמי, עם כמה שהצלחתי, אמרתי לעצמי, ההורים שלי והילדות שלי והזה וזה, וכל הזמן התקרבנתי ולא נתתי
לא לקחתי אחריות. אני חושב שפה פעם ראשונה התחלתי לקחת אחריות על החיים שלי. ואז שהתחלתי לקחת החיים שלי בשתי ידיים, על פניו כאילו הרווחתי כסף, אז לקחת אחריות, לא? אבל בפנים, בתחושה הפנימית שלי לא לקחתי אחריות. הייתי הרבה בחוץ, אבל לא לקחתי אחריות על התגובות שלי, על מה אני אומר, איך אני מדבר. ואז פה אני כבר נשוי. ואני פשוט נכנס ל-NLP. שיר אשתי מאוד תמכה בי. גם בטיפול וגם בעזיבה של העבודות ובפיטורים ובקורונה, ולמדתי NLP דרגה ראשונה, דרגה שנייה. אני חושב שמהיום שכבר סיימתי את כל ההסמכה וזה, כבר התחלתי לעזור לאנשים. התחלתי לעזור לאנשים שראו אותי כאסיסטנט בקורס. הלכתי למורה שלמדתי אצלו והייתי אסיסטנט, כל מה שהייתי עושה כל היום זה רק מכין לו כוס קפה, מסדר לו את הכיסא, חותך לו גזר, אני זוכר הוא היה חותך את הגזר, וזה מה שעשיתי. והוא היה שם דבר בעולם ה-NLP, יוסי קדמי, והייתי עוזר שלו באסיסטנט, ושם הכירו אותי בתור העוזר של יוסי קדמי, ואנשים פשוט התחלתי לעזור לאנשים, בהתחלה בתשלום סמלי, ואז התחילו לבקש ממני כל מיני חינמים, ואני לא בן אדם שנותן בחינם, אין אצלי דבר כזה. אני נותן בחינם כדי שיכירו אותי, אני נותן בחינם כדי שיבואו בשמחה. אבל אני זוכר מישהי אחת שהתקשרה אליי, ואמרה לי בוא נסיים עכשיו, אנחנו מסיימים את הסטאז', כאילו אתה סיימת, אני עדיין לא, בוא תעזור לי כאילו בתהליך. וכאילו אני אעשה לך, אתה תעשה לי, כזה, זה הסטאז'ים של ה-NLP. אמרתי לה לא, אני כבר עובד, תוצאה תשלמי. והיא מאוד הייתה בהלם. והיא אמרה לי לא, אני לא מעוניינת להוציא איזה כסף, כאילו. ואחרי חודש היא התקשרה אליי ואמרה לי תודה רבה, ששמת לי גבול ולא לקחת אותי ככה, ואני התחלתי לגבות כסף בקליניקה שלי. רול מודל או לא? כן. זה תובנה שהייתה לי מאוד חזקה. כי ישבתי לי חודש לפני השיחה הזאת עם מישהי בבית קפה, והיא אמרה לי, אני התחלתי בחינם. תתחיל גם בחינם, ואז תיקח 50 שקל, ואז תיקח 100 שקל, ואז אולי תעלה ל-150 שקל. כן, בסוף זה קשור לתפיסת ערך. אם יש לך תפיסת ערך, אתה לא יכול לתת את זה בלי ערך. בדיוק. בלי ערך ופסק. ומהרגע הראשון אני חושב שהתחלתי להתפרנס, לקח לי זמן, אבל זה מה שאני עושה כבר, עד שהכרתי את העיצוב האנושי, זה מה שעשיתי. אני רוצה עוד שנייה עם ה-NLP, כי כתבת פה משהו שחשוב נראה לי לציין אותו. כתבת שה-NLP עזר לך להרגיש חכם, מה זאת אומרת? כן. אתה חכם, אז מה זאת אומרת עזר לך להרגיש חכם? אני כל החיים חשבתי שאני טיפש. אני גדלתי בנס ציונה, ובנס ציונה ממשפחה מזרחית, בשכונה שכולם יש להם, ואני גדלתי בלי שיש לי, אז הרגשתי פחות חכם, פחות יש לי, פחות כסף, וחוברות משומשות, כאילו מוחק לפני החופש הגדול, כאילו לפני שנגמר החופש הגדול את זה. וכאילו כולם חכמים, ואני לא התחברתי למערכת החינוך בכלל. אני סבלתי במערכת החינוך. כאילו הלימודים לא הצלחת באמת. לא הצלחתי. היה משהו שהוא מתאים לך. אני אגיד לך במשפט אחד מה היה מערכת החינוך מבחינתי. העלו אותי כיתה כי הייתי ילד שנחבא אל הכלים. וזה מבחינתי כאילו הסיפור של מערכת החינוך. לא הפרעתי, אבל גם הייתי שקוף בתוך הכיתה, ודי התעטפתי בעצמי. וכן. אז מה קרה ב-NLP? מה פתאום? איך זה השתנה? פתאום ראיתי שאני עוזר לאנשים, שאני רואה אנשים, שאני אומר להם דברים שהם מבקשים ממני עצות. גילית את החוכמה הייחודית שלך. כן, שלא קשורה לכסף. כן. שלא קשורה למחירות, שלא קשורה ללדחוף את עצמי ולהביא עסקאות, קשורה באמת להבנה של אנשים. כן, ולא קשורה לספרי היסטוריה או מתמטיקה או אנגלית, פשוט. חוכמה. כן. חוכמה שקיימת, ושמתי אותה בצד המון שנים, אז שם התחלתי להרגיש את זה. כן, מדהים כמה אנשים מרגישים בטח ככה במערכת החינוך, כי הם עוד לא מגלים את התבלין שלהם, כאילו זה דבר שהם טובים בו. כן. אז מאז ה-NLP אתה נראה לי לומד, לא? כאילו לומד. גם כל השנים שעבדתי בעסקים למדתי.
עשיתי מלא טעויות. וכן, וה-NLP זה לומד הרבה. אז נגעתי ב-CBT ומיינדפולנס, ולמדתי קבלה, וקבלת החלטות. היה לי קואוצ'ר של מלמד אותי קבלת החלטות, הייתי איתו במשך שנה, פגישות אישיות, איך לקבל החלטות נכון. איך, מה הוא לימד? לא לפי העיצוב האנושי, אז גם שם טעיתי. ובאמת עברתי דרך, אני בן אדם את כל הטעויות האפשריות אני עושה. כמו שצריך. כן. כמו שאתה. קובי הוא בן אדם של ניסוי וטעייה, אין מה לעשות. וזה גם הניסיון, זה הניסיון שלי. נכון. מפה מגיעה הבנה כל כך עמוקה בבני אדם ובהתנהגויות ובדפוסים, וכאילו בלרדת לשטח עם הדברים. אני בן אדם מאוד פרקטי. אז איך הגעת בעצם בסוף לעיצוב האנושי? כל השנים האלה שאתה מנסה לקבל החלטות, אתה לומד זה, אתה לומד זה, אתה בעצם מהבן אדם מאוד מאוד חומרי שידע את הדרך ואת המסלול, המיינד ידע את המסלול, פתאום אתה נכנס לעולם חדש. לעולם גם רגשי. בשבילך חדש וגם שיותר קשה למצוא בו איזה עבודה שהם מרוויחים בה הרבה כסף, וצריך לבנות את עצמך, אז מה קורה לך שם? פה התחלתי להאמין. אני חושב שכאילו הייתי תמיד, באתי ממשפחה מאוד מסורתית, מאמינה וזה, ויש לי קרובי משפחה ממש דתיים, חרדים כאילו. אבל כאילו אני חושב שה-NLP פתח לי את האמונה בעצמי ובחיים, ובעולם ובבורא, ובכל מה שאפשר לקרוא לו. ואני חושב שכאילו ברגע שהתחלתי לעבוד ופתחתי את העסק, פשוט למרות שזה היה קשה להתפרנס, פשוט האמנתי, ידעתי שיהיה בסדר, ורקדתי על הרבה חתונות, NLP ו-CBT ומיינד וכל מה שאמרנו מקודם, אבל לא התמקדתי בשום דבר, והתפזרתי המון, אמרו לי תמיד, מתי שאתה תפסיק לרקוד על 2 חתונות, או על 10 חתונות, כי אני יודע לעשות הרבה דברים, מתי שאתה תפסיק לעשות את זה, אתה תהיה מקורקע יותר, מחובר יותר וחכם יותר. ותחווה הצלחה. מה? ותחווה הצלחה. ותחווה הצלחה, כן. אז איך הגעת לעיצוב האנושי? אז הרגשתי שאני מתפזר, ואז אמרתי, מה יעזור לי פה למקד את העסק שלי למשהו אחד? אז החלטתי ללכת לנומרולוגית, וכמו שאת אומרת שרצית ללכת לשיטה ההיא, ואז מישהו בא ואמר לך צרי, אז הייתה אימא אחת, שכשיונתן הבן שלנו, שלי ושל שיר נולד, אז הייתי איתו המון, כל הגני עם אימא בעולם, כל הגני שעשועים ברחובות נס ציונה, אני מכיר, הייתי פשוט בבוקר, איתו הרבה, שיר עבדה, ואני בערב עשיתי קורסים. קליניקה שלי עדיין לא הייתה מספיק מפותחת. פה ושם נגיעות. ואז אמא אחת אמרה לי, סיפרתי לה שאני הולך לנומרולוגית, כדי למקד את עצמי בעסק. היא אמרה לי, עזוב, אל תלך לנומרולוגית, תשחרר אותה. יש משהו שנקרא העיצוב האנושי, הראתה לי מפה, אני זוכר את המפה עם הפנים של הבן אדם, ישבנו בפארק בנס ציונה, היא הראתה לי את המפה, אמרה לי, זאת המפה שלי, מעניין מה אתה. תביא לי את התאריך לידה, תביא לי את זה, ישר אמרתי לא, אני לא רוצה, זה הפחיד אותי, הפנים. היא אמרה שהוא היה בחור כזה שקיבל את המידע באופן לא קונבנציונלי כל כך, את הידע של העיצוב האנושי, ואותי זה ישר הפחיד. כמו הרבה אנשים, כן. והיא הראתה לי את הפנים, וראיתי שם כל מיני ערוצים ומספרים, זה הרגיש לי מסובך מדי בפארק שעשועים שראיתי את זה. ובדיוק יונתן גם רץ לכביש, תפסתי אותו, שחררתי מזה, חודש עבר, עדיין לא נפגשתי עם הנומרולוגית, חודש עבר, ואז היא אמרה לי, אתה זוכר את זה? כאילו, תבוא, כאילו. אז הלכנו לראות, הלכנו לחווה בבניה, במושב בניה, ראינו פרות וזה וכיף, ועשינו את זה ביחד שנינו והילדים שלנו, ואז היא אמרה לי, היום בצהריים תבוא אליי למרפסת, הילדים ישחקו וזה, ותבוא. ואז במרפסת, אני זוכר והיא גרה בניין לידי, היא מראה לי את המפה, שואלת אותי, אמרתי לה, שעת לידה, תאריך לידה, זה כל מה שצריך, היא אמרה לי, אתה פרוז'קטור.
מהרגע ששמעתי, אתה פרוז'קטור, אני חושב שזה הבנת, כאילו. רק המילה עצמה של הפרוז'קטור, המילה עצמה כאילו פתאום, מתחיל לסדר אחורה את כל הטיימליין. כן, באותו רגע ששמעתי פרוז'קטור, רציתי כבר ללכת משם, וללכת לחקור מה זה. וישבתי שעות וימים ושבועות, ולא נחתי עד שהבנתי מה זה פרוז'קטור, ואז מה זה גנרטור, ואז מה זה מניפסטור. לבד למדתי. במשך כמעט שנה אני חורש כל אתר אפשרי, הלכתי ועשיתי קריאת מפה כמובן, והבנתי עוד יותר לעומק, אבל ההתנסות הכי גדולה שלי בעיצוב האנושי זה בחיים. להבין אנשים דרך המפה שלהם. אני רואה מפה, אני רואה את ההתנהגות בשטח, ואז אני מקשר. אני לא מבין את זה על עצמי. כן. אני לומד דרך אנשים אחרים. זה קצת מלהיות פרוז'קטור. כן. ופשוט התחלתי להכניס את זה, לדבר את זה, להכניס את זה לקורסים, בלי להראות מפות, ואז התחלתי להראות מפות, ופשוט זה סחף אותי, וזה הפך להיות כל עולמי, וזה הדבר שאני עוסק בו היום ב100%, כאילו, לא ב100%, אבל בציפייה שזה יהיה 100%, כבר היום בלב שלי אני ב100% שם. זה מדויק לי ברמה של סנטימטר, הדבר הזה. וואו. כן, זה באמת כזה. באמת כזה. אז מה אתה רוצה לסכם את הדרך שלך, ומה אתה רואה קדימה? מה בא לך? קודם כל בא לי שכולם יכירו את העיצוב האנושי. אני חושב שזה לא מספיק מוכר בארץ. אני חושב שאנחנו נהיה פורצי דרך בדבר הזה. כאילו, זו קהילה מאוד סגורה. כן, דיברנו על זה אתמול, זה צריך להיכנס לכל בית בישראל, והיום זה מין כזה קצת לא נגיש. כן, כי זה תוכן כאילו שעל פניו הוא מאוד רוחני, אבל הוא הכי מקורקע, ואני חושב שכאילו האנשים שלוקחים את זה ליותר מדי רוחניות, בעצם מרחיקים את כל האוכלוסייה מהדבר הזה. כי זה נראה כאילו תחום של היפים, זה תחום של פרדס חנה כזה, וזה לא, זה תחום של החיים. כל אחד יכול לפגוש את זה. כאילו אמהות, אני מראה להם את המפה של הילד שלהם, את המפה של הבעל שלהם, את המפה של עצמם. איך הם מתנהלים באספות הורים, איך הם מתנהלים בחיים. כן, זה מדהים שהכנסת את זה לגנים ולסייעות בגנים, וכאילו איך הם לקחו את זה, ולקחו את זה לילדים שלהם, לנכדים שלהם, לילדים בגן, כאילו זה מטורף. זה לא מטיבי לכת, ממש. זה צריך להיות, העיצוב האנושי, הנה אני תסתכל על המצלמה, העיצוב האנושי צריך להיות בכל בית בישראל, והוא יהיה בכל בית בישראל, לפחות בכל בית שני. עוד שלישי, גם טוב. או רביעי. אבל הוא צריך להיות חשוף בהרבה יותר. היום יש לנו בקבוצה הראשית של ה-Human Design, בעברית זה העיצוב האנושי, יש לנו 2,700 חברים, ועוד כאלה שלא נמצאים שם, נגיד 5,000 אנשים מכירים את העיצוב האנושי בארץ. אני חושבת שהיום זה כבר יותר, אני יכולה להגיד מהניסיון שלי שבתחילת הדרך, לפני 11 שנה היית אומר עיצוב אנושי, זה היה כזה, מה? והיום כל בן אדם שאני אומרת לו עיצוב אנושי יודע, שמע, הוא קרא, הוא זה, לא אומרת שכולם נכנסו לזה או כולם מבינים את זה, יש בזה משהו שבאמת קצת מלחיץ את האנשים, אבל אפשר ללמד את זה נורא בפשטות ובאמת מתוך סיטואציות של החיים, זאת אומרת לראות את החיים ואז להראות מה קורה לנו מאחורי הקלעים, הרי מה זה העיצוב האנושי? זה מפה של מה קורה בתוכנו מאחורי הקלעים כשאנחנו מתנהגים בחוצה, כדי שאנחנו מדברים, מאיפה מגיעות המחשבות האלה אפילו, ואיך בעצם להבין מה שלנו ומה לא שלנו, פשוט כדי לחיות יותר בקלות, כדי לדעת איך לגדל את הילדים שלנו, יש ילד שצריך לגדל אותו עם חברים, ויש ילד שצריך לגדל אותו שהוא יושב בחדר וכאילו פחות חברים, זה גם בסדר. זה לשבור מיתוסים. אין סוף. זה תחום ששובר מיתוסים, זה תחום שמפרק את כל הצורת מחשבה שלנו, של איך החיים אמורים להיות, ואיך החיים אמורים להיבנות, ומה צריך לעשות. זה מפרק את הכל. את הכל, וזה לא קל לתפיסה, אבל מי שנכנס לזה, ומסכים לפרק את איך שהוא חושב, ולהתחבר למקום עתיק ועמוק בתוכו, ויודע.
זה נכון, אז הוא לא צריך את כל הרעש בחוץ, כי היום, וזה כל כך חשוב היום שהכל מתפרק, והמערכות מתפרקות, אין לך על מי לסמוך. פעם בחרת משהו, עוד האמנת בממשלה, במפלגה שלך, בזה, היום אתה לא סומך על אף אחד, אין על מי לסמוך. אתה יכול להתייעץ עם אין סוף אנשים, בסוף מי שיודע את האמת זה רק אתה, אבל זה איפה הדבר הזה נמצא בגוף שלך, איך אתה יודע מה אתה, זה... כן. צריכים ללמוד את זה. זה מה שהידע הזה נותן, וזה מספיק, זה פשוט נותן לך את הוראות ההפעלה שלך, ואת זה מה שאנחנו מלמדים. זו בעצם השליחות. אז אם שנייה נשים מה אנחנו עושים היום, אחרי שככה התחברנו. עברנו את המסע. עברנו מסע, עברנו למידות, כל אחד בתחומו, עם הטעויות שלו, והכפות שהוא חטף, וגם ההצלחות שלו, וכל התוכן שהטמנו מהתיאוריה לתוך החיים. היום אנחנו פה בשילוב ידיים, ומה שנקרא משלבים כוחות לתוך הדבר הזה שנקרא העיצוב האנושי, והמטרה שלנו זה לפשט את זה ולהנגיש את זה, כי... כן. כי בעצם הקושי האנושי שבאופן כללי, אני לא מדבר על העיצוב האנושי, הקושי של בני אדם, מה שחוסם מהם להתחבר למשהו, זה הדרך שבה הם פוגשים את זה. המילים הראשונות, השפה, יש משהו בשפה, שהוא יכול או להרחיק אותך, או לקרב אותך. והשפה של העיצוב האנושי, יכולה להישמע גדולה מדי. אני חושבת שהבעיה העיקרית שכשאנשים פוגשים את העיצוב האנושי ממישהו שכבר בפנים, ששוכח שהוא התחיל את זה לפני שנה, שנתיים, 3, והוא בא ומסביר את זה, הוא כבר מסביר את זה עם כל המושגים, עם כל המספרים, עם כל זה, זה ממש נפלט, וזה כמו לשמוע שפה שאתה לא מכיר שזה מעצבן אותך. וזה מרחיק. שמישהו מדבר לידך שפה זרה, זה מעצבן, נכון. זה מרגיש מתנשא. נכון, ולכן כשפוגשים בן אדם חדש, מאוד חשוב כל פעם להתחיל מההתחלה. כל פעם להתחיל במילים נורא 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 פשוטות. וזה מה שאנחנו... להנגיש את זה, להנגיש את זה בצורה פשוטה למשפחות. אנחנו עושים את זה דרך קורסים, דרך סדנאות. אנחנו באמת מאוד אוהבים לעבוד עם משפחות, עם הורים, עם ילדים, עם בני זוג. כן. זה מישן, כי מאוד קשה היום במשפחות, בגלל שהעולם נהיה עוד יותר אינדיבידואלי, ועוד יותר אינדיבידואלי, ועוד יותר אינדיבידואלי. החוקים והכללים של המשפחה, שאוכלים ב8 בערב, כולם חביתה ופרוסה, זה כבר לא עובד, זה אוכל היום ללא גלוטן, זה אוכל היום רק כזה, זה אוכל היום, זה אוכל זה סתם דוגמה, אבל זה באמת בכל דבר. אי אפשר היום לעמוד בחוק אחד במשפחה. שכל הילדים יהיו אותו דבר, אי אפשר, וגם כל בני הזוג אותו דבר. ולכן חייבים תקשורת, ואיך אנחנו מתקשרים לכל טיפוס בצורה אחרת, זה מה שאנחנו מלמדים, איך אנחנו רואים אותו, את הייחודיות של כל אחד, ואיך פונים לייחודיות של כל אחד, ואיך יוצרים ממש חברות בתוך הקשרים האלה, וזה לא נהיה כמו, אני אומר לך, קבלה בתוך קשר, ועל פניו אנחנו יודעים שכל בן אדם הוא שונה, אנחנו יודעים את זה, נכון? כמה? אבל העיצוב האנושי, הוא לוקח את המשפט שכל אדם הוא שונה, והוא מראה לך את זה בפנימיות של הפנימיות, כדי שתוכל לעבוד עם השונות של האחר. כן. ולא רק להגיד הוא שונה וזהו. כן, וגם לזכור הוא מפרק את הסיסמאות. ממש מפרק את הסיסמאות, זה נכון. וזה לא רק השונות, כי גדלנו אחרת ועברנו חוויות אחרות, יש ממש שינוי מבני, כל שוני מבני או ייחודיות מבנית, כל אחד נולד אחרת. ממש כל אחד נולד אחרת בבסיס שלו, ושאתה רואה שיש לך כמה ילדים, אתה רואה את הטמפרמנט אחר, את הגדילה אחרת, הכל שונה. והחינוך הופך להיות אחר. והחינוך והמערכת יחסים הזוגית הופכת להיות אחרת. יש קבלה יותר רחבה, ופחות קונפליקטים, ופחות מריבות, ויותר פנאי וחופש וכיף. וזה... כיף להיות עצמך, את החופש להיות אתה, וספייס להיות אתה, ולהפסיק לקחת דברים באופן אישי, שזה אחד הדברים הכי מורכבים, שאנשים פשוט לוקחים דברים באופן אישי, הוא אמר לי ככה, כי הוא חושב עליי ככה, לשחרר את הפרשנויות, ולחזור הביתה שלנו. אז דיברנו על העבר, באיפה כל אחד הגיע, ודיברנו קצת על מה אנחנו עושים היום, ונתנו במילה אחת
גם לאן אנחנו רוצים וחושבים שהדבר הזה יגיע. אני רוצה להגיד לך, וזה עכשיו שיחה כאילו מלב אל לב, אני רוצה להגיד לך שבדינמיקה בינינו פרוז'קטור גנרטור, זה דינמיקה שהיא הדינמיקה של החיים. ואת לפני כמה חודשים הזמנת אותי להצטרף, לנהל איתך את המעבדה. ומאז אני מקבל ממך הזמנות כל הזמן. מרגיש מזוהה, מרגיש מוכר, מרגיש נתמך, מרגיש חכם, מרגיש נכון. וכל כן, אבל תודה, אבל זה לא מתוך מקום של אני מחפש את זה. אני לא נזקק לזה. הדינמיקה בינינו, שאנחנו פוגשים את העיצוב האנושי, אנחנו מנסים להבין מה זה להמתין, ומה זה לחוות את הדבר הזה. והתקשורת בינינו, היא תקשורת עסקית, חברית, אבל אנחנו מאפשרים מנוחה. ממש, אחד הדברים שאנחנו כאילו... הכי אומרים אחד לשני, עזוב, תנוח, עזבי, תנוחי. אנחנו רואים שיש מאמץ. אנחנו לא מסכימים. אנחנו כאילו, עזבי, מחר, כאילו מחרתיים, או מתישהו. או אף פעם לא. אפילו מתישהו. הייתה לנו לפני כמה זמן תקופה שהכל היה בבלר אחד גדול, בריק אחד גדול, בערפול כמה שבועות שלא ידעתי. אמרת לי, קובי, אני לא יודעת. אמרתי לך בסדר גמור. אז לא. ופתאום משהו נגלה, ופתאום משהו נפתח. אם הייתי מתנגד איתך ולא חי את העיצוב האנושי, ועכשיו שם פרשנות על זה שאמרת לי, אין לי עכשיו. שם על זה פרשנות, באותו רגע חסמתי. אני חושבת שאחד הדברים היפים בקשר שלנו, שבאמת כל אחד יש בו קודם כל את עצמו, ואת הסמכות שלו, וזה כאילו מעל העסקי ומעל החברתי, אנחנו נאמנים לדרך הזאת של הקשבה פנימית לעצמנו. נכון. ואז אם אני מזמינה אותך למשהו, אתה לא קופץ כי הזמנתי אותך, אתה אומר לי, אוקיי, נכון. תני לי רגע, זה לא בשבילי, זה תעשי לבד, זה מצד אחד, שנייה יש לי עוד המשך. ומהצד השני אנחנו מכירים גם את הבאגים אחד של השני, אנחנו יודעים שאתה לפעמים כאילו לא דואג לאנרגיה שלך, ושאני יכולה להתפזר נורא או לאבד את הכיוון שלי, ואם אתה רואה שאני מאבדת את הכיוון, אתה מזכיר לי ושואל אותי מה את רוצה. כדי שאני אחזור ישר לעצמי, שאני לא אגרר לכיוון שלך, כמו שהרבה פעמים בקשרים קורה לי, עם אנשים עם כיוון חזק, ואנחנו שומרים אחד על השני, נכון. לשני הצדדים. מתוך הבנה מה כל אחד, ומה השני. נכון, וזה לדעתי מה שאני הייתי רוצה להעביר, אם אני מדברת על תקשורת, להעביר הלאה לכל מי שלומד מאיתנו, שיראו את הדבר הזה, כי באמת כן. זה קשר מכבד, ובסוף האהבה זה לאפשר לבן אדם האחר להיות מישהו ולנו. ממש. אז אנחנו היינו אנחנו, אתם הייתם אתם. באמת אני מזמין אתכם לעקוב אחרינו בכל פלטפורמה, באינסטגרם שלנו, בפייסבוק שלנו, נטע גולן ויעקב בובי, ולהצטרף למעבדה. תודה קובי, תודה שאתה איתי. ודופקים לנו בדלת. אוקיי, לא שמתי לב. השעה 1:00. 100%. יאללה, ביי. ביי ביי.